שלום, בוקר טוב לכולן. כיף גדול להיות פה. הכותרת של ההרצאה, של השיחה הזאת נפתחת אז למה את לא מחייכת? אני לא יודעת אם שמעתם אי פעם את המשפט הזה כשישבתם במשרד, כשניסיתם לנהל ישיבה ולקדם את העניינים במקום שבו אתן עובדות. אז למה את לא מחייכת? למה את לא מבינה? את עוד ילדה, ייקח קצת זמן, אבל בסוף את תביני, אולי תחזרי ללמוד איזה 10-20 שנה, ואז תבואי לפה, כדי להגיד לנו את הדברים האלה שאת חושבת שאנחנו צריכים ללמוד. את כל המשפטים האלה שמעתי פעמים רבות, במקום לא אחר מוועדת הכספים של הכנסת. עכשיו, תארו לעצמכם שהייתם שמעות את המשפטים האלה, תוך כדי, ממש במקביל, היו מביאים לכם חוזה של 400-500 עמודים, ואומרים לכם, יש לכם 10 שניות לקרוא אותו, ואז תחתמו כאן וכאן וכאן. והחוזה הזה יקבע את עתיד העסק שלכם, נניח. הייתם חותמות? ממש ככה חברי כנסת בישראל חותמים על החוזה הכי משמעותי שחותמת הממשלה עם אזרחי המדינה, וזה תקציב המדינה. והם חותמים עליו בדיוק בצורה הזאת, מדי שבוע בוועדת הכספים. כשאני נכנסתי לוועדת כספים, הייתי בת 27, הצעירה ביותר בוועדה, והאישה היחידה בוועדה, ונכנסתי וראיתי לפניי אנשים עם ניסיון מדהים שם, זה היה לפני 4 שנים, רובי ריבלין, נשיא המדינה, עוד היה חבר בוועדת הכספים אז, משה גפני, ליצמן, איציק כהן, אנשים באמת עם ניסיון ארוך שנים בכנסת שמכירים את כל הסיפורים ואת כל הטריקים ויודעים לנהל שם את העניינים. ואני כצעירת חברות וחברי הכנסת נכנסתי ואמרתי לעצמי, שבי קצת בשקט, תקשיבי להם, תראי איך הם מתנהלים, תלמדי את החומר. באמת במשך כמה חודשים לתוך המושב הראשון שלי בכנסת, אני ישבתי ולמדתי. הסתכלתי על מה שהם עושים, חזרתי הביתה ופתחתי ספרי מיסוי ותקציבי מדינה קודמים, וניסיתי להבין איך הדבר הזה מתופעל. ואז הגיע אלינו תקציב המדינה הראשון, זה היה התקציב הראשון שרצה להעביר שר האוצר דאז יאיר לפיד, והתקציב הגיע לכנסת, עשה את הבלגן הרגיל שקורה כשמצביעים על התקציב. תקציב המדינה הוא החוק היחידי שאם הכנסת מצביעה נגדו, הממשלה נופלת, ובאמת החוק המשמעותי ביותר שהכנסת מצביעה. אבל חודש אחרי שהתקציב הזה עבר, זימנו אותנו לדיון מיוחד בוועדת הכספים באמצע פגרת הקיץ. במהלך הפגרה בדרך כלל לא מתקיימים כל כך דיונים של הוועדה, בטח אם כבר הועבר התקציב, לא מתקיימות הצבעות, הח"כים מתעסקים בעניינים אחרים, אנחנו זומנו פתאום לישיבה דחופה בוועדת הכספים, ועל השולחן שלי יש חוברת בעובי כזה, עם מה שנראה כמו טבלאות תקציביות, אבל מיהו טבלאות תקציביות קצת משונות, לא היה להם היסטוריה בכלל, כלומר היה אפשר לראות מספרים שעוברים מכיוון אחד לכיוון אחר, כספים שעוברים מכיוון אחד לכיוון אחר, בלי הסברים בכלל, רק טור ארוך של מספרים, המון מינוסים, היה שם למשל מינוס גדול ליד התקציב של ביטוח לאומי, הוא קוצץ ב1.5 מיליארד שקלים, ואז אני מסתכלת על ערימת הטבלאות הזאת, ואני שואלת בתמימות את יושב ראש הוועדה דאז, ניסן סלומיאנסקי, מה אנחנו אמורים לעשות בישיבה הזאת? ואומר לי סלומיאנסקי, זה עניין טכני, אנחנו רגע מצביעים והולכים הביתה. אז התחלתי לדפדף מהר בטבלאות ולנסות להבין מה זה העניין הטכני הזה. היה שם עניין טכני קטן של 17 מיליארד שקלים, שפשוט הועברו ממקום למקום, אל תוך יעדים שאף אחד מחברי הוועדה לא היה להם מושג במה מדובר. אף אחד. וכולנו התבקשנו להצביע על זה בתוך דקה. הסתכלתי על חברי הכנסת האחרים ואמרתי, אתם יודעים על מה אנחנו מצביעים כאן? זה רק אני שלא קיבלתי את החומרים מראש? אז כולם הסתכלו עליי ואמרו לי, פשוט עשו ככה עם הראש. לא. אבל ככה זה עובד. כשהמשכתי לשאול שאלות, אמרו לי שזאת השיטה, שככה זה, אני אתרגל, שזה קורה כל שבוע, ככה מנהלים את התקציב.
ותשבי רגע בשקט ואת תביני איך אנחנו עובדים על זה, ובסוף את תלמדי את המשחק. ואני אמרתי להם, לא, אני חייבת להבין על מה אני מצביעה, אני לא מצביעה על 17 מיליארד שקלים, בלי להבין לאיפה כל שקל הולך, זה התפקיד שלנו כאן. אמנם חברת כנסת באופוזיציה, אבל זה מה שאנחנו אמורים לעשות, אנחנו אמורים להיות פה כדי לשמור על כספי ציבור. אבל הסתבר לי שככה באמת נוהל התקציב, במשך לא כמה שנים, אלא עשרות שנים. הצלחתי באותה ישיבה לעצור את הישיבה ולעצור את הדיון למשך 5 ימים, כדי שנוכל ללמוד את החומר. זאת הייתה פעם ראשונה שחברי הכנסת קיבלו זמן ללמוד את החומר לפני שהם מצביעים עליו. תחשבו כמה זה מטורף. הגעתי הביתה, לקחתי... והיום נראה כמו איזה עניין חדשני, אבל תחשבו לרגע באיזה הלם הבן אדם הנורמטיבי נמצא כשהוא נכנס לתוך המקום שבו נקבע תקציב המדינה. מה עושים עם כל כספי המיסים שלנו, שאנחנו עובדים מאוד קשה כדי לשלם אותם למדינה, וסומכים עליה שהיא תתייחס אליהם בכבוד ובהגינות, ותחלק אותם בצורה הנכונה וההוגנת בין הצרכים של המדינה. ופתאום אתם מגלים שכל הדבר הזה, תסלחו לי על המילה, אבל כל הדבר הזה הוא פשוט בולשיט. הוא לא מנוהל כמו שהוא אמור להיות מנוהל. ואני הולכת הביתה עם הרמת הטבלאות האלה, ועושה זה היו לי רק 5 ימים ללמוד את כל המספרים האלה, אז פשוט לקחתי את הדפים כמו שהם, והעליתי אותם לפייסבוק. הייתי צריכה עזרה, לראות, לפענח את כל הנתונים התקציביים, וגייסנו בתוך יומיים, דרך הפייסבוק, 120 אנשים שבאו לקרוא ביחד את התקציב. האנשים האלה, ביחד עם הצוות שלי, בשנה שמגיעה לאחר מכן, מנהלים פשוט מלחמה על להבין מה קורה שם. מדי שבוע מגיעות הטבלאות התקציביות האלה לתוך הוועדה. אגב, בשבוע אחרי שהעליתי את הדפים לפייסבוק, משרד האוצר הגיע לוועדת הכספים והודיע לנו שיותר הם גם לא יכולים לשלוח את הטבלאות האלה במייל, כי יש להם בעיה במייל, כל משרד האוצר. אז אנחנו לוקחים את הדפים האלה, פשוט סורקים אותם למחשב ומעלים אותם בטבלאות תקציביות. אנחנו לוקחים תקציבים מהעבר ומתחילים לחבר אותם לתוך הנתונים החדשים. בשלב מסוים גם בונים אפליקציות שונות כדי להתחיל ולאגור את כל המידע הזה למשהו שחברי הכנסת בכלל יכולים להבין ולנתח אותו בזמן אמת. ואני יושבת שם בוועדה ושואלת עשרות שאלות את פקידי האוצר על כל מה שנקרא, הדברים האלה נקראים העברות תקציביות. על כל העברה והעברה, מה קורה כאן, לאן זה הולך, מי מקבל את הכסף. ואני שומעת תשובות פשוט הזויות. החל הכסף הזה עובר לעמותות בחול שמספקות שירותי דת, על משהו, על סכום של 6 מיליון שקלים, שכשהמתנדבים שלי הולכים לחפש את העמותות האלה, הם מוצאים שהן פשוט לא רשומות בשום מקום, אין להם זכר. או כספים שמספרים לי שהם הולכים לפריפריה, שהם הולכים לחזק את הנגב ואת הגליל. אבל כשאנחנו בודקים בתוך הנתונים התקציביים ומחטטים עוד קצת לתוך השאלות, אנחנו מגלים שזה הולך אך ורק למקורבים של הבית היהודי בהתנחלויות, תחת הכותרת פריפריה. או כשבאים ואומרים לנו שכסף מסוים עובר לעמותות רווחה, אבל אחרי שאני יושבת ושואלת עוד שאלות את משרד האוצר, אני מגלה שלא בדיוק. זה עובר לחבר כנסת שסגר דיל פוליטי, ועוד לא החליט לאיזה עמותות הוא הולך להעביר את זה, אבל כדי שהוא יצביע על חוק אחר בכלל בוועדת כספים, נתנו לו 15 מיליון שקל כדי שיסתום את הפה. וכשאני מסתכלת על הפרוטוקולים האלה אחורה, ויושבת בין חברי הוועדה, אני שומעת אותם מדברים בפומבי. על כמה כסף שווה כל הח"כ בוועדת כספים, כמה שווה האצבע שלנו, כדי להשתיק אותנו, שלא נשאל את השאלות האלה על התקציב. ולמה לא רוצים שנשאל את השאלות האלה, ולמה מנסים להשפיל את מי ששואל את השאלות? בגלל שלממשלה יש שיטה אחרת לגמרי לניהול תקציב המדינה. היא לא באמת מנהלת אותו. למעשה, היא מנסה לשמור כמה שיותר כסף בצד לשימור כוחה. מה זה אומר לשימור כוחה? כמה שיותר כסף, כדי שיהיה אפשר לשלם באמצעותו למפלגות, לפוליטיקאים, שיוכלו לתת לממשלה להמשיך לעבוד. התופעה הזאת היא לא תופעה שקרתה בממשלה אחת, והיא גם לא תופעה שקשורה בימין או שמאל אידיאולוגי, היא תופעה שהתרחשה בתוך הממשלה ונכנסה עמוק לתוך המגזר הציבורי. המגזר הציבורי הפסיק להתנהל כמו שאמור להתנהל
מגזר שבאמת רוצה לתת שירות טוב לציבור. תקציב המדינה הפך להיות איזשהו ספר ריק לחלוטין מתוכן, כשהתקציב האמיתי עובר אחר כך במסדרונות. שמתוך התקציב הזה בשנה אחת, כל התקציב המדינה עומד על בערך 400 מיליארד שקלים, בשנה אחת מועברים 60 מיליארד שקל באותם דילים והסכמים פוליטיים מאחורי גבו של הציבור. כשלקחו את תקציב המדינה הנוכחי, לקחו את התקציב שהצבענו עליו רק לפני חודש, הבטיחו לנו כל כך הרבה הבטחות. אמרו שיעבירו 18 מיליארד שקלים לתוכנית לחיזוק הצפון. תוכנית חשובה ביותר בצפון, במשך שנים התקציבים היו נמוכים בהרבה ממה שהם היו אמורים להיות כדי לבנות שירותי בריאות טובים יותר, כדי לחזק את התעסוקה, כדי לעשות תחבורה ציבורית. סטודנטים ואנשים צעירים וגם אנשים מבוגרים נאלצים בצפון להתנייד הרבה פעמים בטרמפים בגלל היעדר תחבורה ציבורית. התוכנית הזאת היא קריטית, אבל הממשלה לא שמה שקל ממנה בתוך התקציב. היא עמדה על במה והבטיחה הבטחות, אבל בסוף כשאתם מסתכלות בספר התקציב אין שם כלום. כנ"ל לגבי התוכנית המאוד חשובה לחיזוק המגזר הערבי וצמצום פערים, 15 מיליארד שקלים, שקל אחד לא בתוך התקציב. התוכנית לחיזוק יוצאי אתיופיה, אך בעקבות המחאה החשובה מאוד שהם עשו בשנה שעברה, 0.5 מיליארד שקלים, שקל לא נמצא בתוך התקציב. התוכנית של המלחמה בעוני, גם הקימו ועדה, הוועדה הייתה אמורה להניח את מסקנותיה ולפתור את הבעיה, הסכום שמדובר עליו הוא 7 מיליארד שקלים, שקל לא נמצא בתקציב. הכל היה הבטחות, אבל בסוף בתוך הדפים האלה אנחנו לא רואים כלום. וכשמגיעים אנשים לתוך המערכת ומנסים לשנות את איך שהיא מתנהלת, הדבר הכי קל זה לנסות להצביע עליהם ולהוציא אותם מגדר הלגיטימי. כל הדברים האלה שאני שמעתי בוועדה, כמו למה את לא מחייכת. טוב, יש לי הרבה סיבות לא לחייך שם. אני לא מחייכת כי אני רואה איך הורסים לי את המדינה. איך במקום לבוא ולקחת את המשאבים המדהימים שיש לנו כאן, את הדבר הענק שבנינו כאן, הפכו את כל העסק הזה למסחרה פוליטית. והסיפור שמספרים לנו, הוא שהמערכת היא מושחתת מהיסוד, ואין שום סיכוי לשנות אותה. כמה מכם חשבתם פעם על פוליטיקה, ואז אמרתם, נו מה, אבל להיכנס לתוך העסק הזה, לתוך הבלגן הזה, כל האינטרסים האלה, מה לזה ולנו, אנחנו לא יכולות. החלום שלי זה לראות אתכן, נשים שיכולות, שיודעות, שמנהלות, שחולמות בגדול, נכנסות גם לתוך המגזר הציבורי. מבינות שאם זה לא אנחנו, זאת תהיה חבורה של מושחתים, או חבורה של אינטרסנטים, שתדאג רק לעצמה במקום לדאוג למדינה. המשימה שלנו, אם אנחנו רוצים לשמור ולקחת את המדינה לדרך טובה יותר, היא לדאוג לזה שאנשים טובים, שאנשים ישרים, ירצו להיכנס לתוך המערכת הפוליטית, ירצו להילחם על המגזר הציבורי, ייכנסו לתוך כל אותן ועדות חשוכות וידליקו שם את האור. ידאגו שהסיפור הזה ינוהל כפי שהוא צריך להיות מנוהל. בדיוק כמו שכשאתן בונות עסק, אתן בונות לעצמכם תוכנית, אתן מתכננות את התקציב, אתן בודקות אם עמדתן ביעדים שלכם, ומה צריך לשפר, ואיך צריך לנהל את זה יותר טוב. גם המדינה צריכה להציג לעצמה תוכנית, יותר מכל עסק אחר למעשה. המדינה חייבת לבנות תוכנית. יש לנו אתגרים אדירים, אתגרים ביטחוניים ואתגרים כלכליים, ולפעמים נראה שאפילו יותר מכולם אתגרים חברתיים קשים, פערים שרק הולכים ומתרחבים, ודווקא בתקופה שהיינו יכולים עם הטכנולוגיות שיש לנו היום, עם הידע שיש לנו היום, עם הכסף ועם הכוח שיש לנו היום כמדינה, לפתור אותם כל כך הרבה יותר בקלות. אבל בשביל לעשות את זה צריך לתקן את איך שהמערכת עובדת, להתחיל לבנות מחדש, להסתכל על האתגרים האלה בעיניים ולהגיד, למצוא את הדרכים הפרקטיות, הפרגמטיות ביותר לפתור אותן. זה מה שעשו האנשים שהקימו את המדינה הזאת, הסבים והסבתות שלנו. פשוט לקחו אתגר ענק ומצאו את הדרך הפרגמטית ביותר לקום ולפתור אותו. זאת המשימה שלנו היום, לבנות את המדינה, בדיוק כפי שהם עשו, אבל לבנות אותה לכיוון העתיד. וכדי לעשות את זה אסור לנו לפחד ממי שיעמדו שם ותמיד יגידו לנו, אתם לא יכולות, או אתם לא יודעות ואתם לא מבינות. להפך, אנחנו מבינות הכי טוב, כי אנחנו באות לפה כדי באמת, באמת לשנות.
שיהיה לכולכם בהצלחה, ואני אשמח לראות אתכם בהמשך. תודה רבה ויום טוב.